שלום, שמי נילי לירז, אני מורה לגיאוגרפיה, אדם וסביבה. נושא השיעור היום הוא גלישות קרקע, זרימות בוץ ומפולות שלגים. אני מקווה שיהיה לכם מעניין. התופעות שמניתי הן תופעות הרסניות שמתרחשות בעיקר באזורים הרריים וגורמות לנזקים כבדים במקומות שונים בעולם. היום נלמד על גלישות בוץ, זרימות של בוץ ומפולות שלגים, על הגורמים לתופעות הללו, על השפעת פעילות האדם, על גלישות קרקע, על הנזקים והתוצאות שלהם, על דרכי ההתמודדות באזורים שונים בעולם, ונערוך השוואה בין מדינות מפותחות למתפתחות בהתמודדות עם תופעות הטבע הללו. ונתחיל בגלישות קרקע ובוץ. גלישות קרקע וזרימות של בוץ הן תנועות של כמות גדולה של חומרי בליט. חומרי בליט הם כל החומרים שנותרו מן הסלעים לאחר שהתפרקו והתבלו, וכן גם קרקע. כל אלה זורמים במורד מדרונות הערים במהירות גדולה ועלולים לגרום לנזקים כבדים ליישובים השוכנים למרגלות הערים. כפי שאנחנו רואים כאן בתמונה שלפנינו, אנחנו רואים שכונה בעיר הבירה של אל סלוודור, עיר הבירה אל סלוודור, של סלוודור, שנקברה מתחת לקרקע, שגלשה במורד ההר בעקבות רעידת אדמה חזקה שהתרחשה ב-2001. 585 איש נהרגו עקב גלישת הקרקע. הגורמים לגלישות קרקע ובוץ הם אירועי טבע ומזג אוויר קיצוניים, כמו ירידה פתאומית של גשמים בכמות גדולה ובעוצמה חזקה, שופכים את הקרקע לרוויה במים. בתמונה אנחנו רואים זרמי בוץ אדירים שקברו כפרים רבים על יושביהם בניקרגואה בעקבות סופת הוריקן עזה שהמטירה כמות גשמים גדולה בעוצמה חזקה. אתם רואים כאן מפסגת ההר התחילה זרימת הבוץ ורואים שכל האזור של המדרונות הנמוכים שכאן נמצאים הכפרים פשוט כוסו על ידי אותם זרימות בוץ קטלניות שקברו את התושבים. כשאנחנו מדברים על גורמים, אנחנו מדברים גם על עלייה חדה של טמפרטורת האוויר שגורמת להפשרת שלג מהירה ולהיווצרות של גלישות קרקע, בוץ ומפולות שלגים. גורם נוסף זה רעידות אדמה והתפרצויות של הרי געש. במקרים רבים גורמים אלה גורמים לגלישת קרקע ומפולות שלגים. יש גם גורמים שקשורים להרכב המסלע והקרקע ולמידה של שיפוע המדרון. האם המדרון הוא תלול, האם הוא פחות תלול, ובנוסף קיימת פעילות האדם, כמו חציבה, כמו כריתת יערות. אלה גם הם מזיקים מאוד. כל הגורמים האלה שמניתי גורמים לתנועות של חומרי בליט במורד המדרון, וניתן למיין את התנועות האלה לארבע קבוצות. ונעבור לשקף הבא ונראה את התנועה הראשונה. הקבוצה הראשונה היא תנועה של נפילה והידרדרות של שברי סלע במדרון. אם אנחנו מתבוננים בתמונה שלפנינו, אנחנו רואים שהיא מתרחשת במדרונות תלולים, סלעים סדוקים ובלויים מתנתקים ונופלים או מדרדרים במדרון. האבנים והסלעים שנפלו מצטברים לרגלי המדרון, לערמה שאנחנו רואים שקוראים לה שפיה בליט.
זה הערימה שמצטברת כאן למרגלות המדרון. קבוצה שנייה מתייחסת לתנועת החלקה ולגלישה של חלק מן המדרון, כפי שאתם רואים כאן בתמונה. המים וכוח הכבידה, מה שאנחנו גם קוראים כוח הגרביטציה, הם גורמים חשובים בהתפתחות של תנועות החלקה וגלישה במדרון. מי הגשמים מחלחלים במדרון לעומק לא רב ומגיעים לסלע עתים למים, כמו חבר או חרסית. הסלע העתים משמש כמשטח החלקה לקרקע הצמיגה ולשברי הסלע שגולשים מעליו כגוש אחד. נתבונד בתמונה ונראה איך ההתנתקות והגלישה מתרחשים וסוחפים איתם את כל העומד בדרכם. אנחנו רואים פשוט קרע במדרון, הקרקע נתקע וגולשת על משטח ההחלקה שאותו סלע עתים למים, וכמובן שכשהקרקע רוויה במים, פשוט הקרקע ניתקת, גולשת ומשאירה כאן צלקת, כפי שאתם רואים, במדרון. תנועה נוספת היא תנועה של זרימה מהירה של בוץ, שמתרחשת בעקבות ירידה פתאומית של גשמים בכמות גדולה ובעוצמה חזקה. הגשמים חודרים אל הקרקע, הופכים אותה לבוצית מאוד. כתוצאה מכך, הקרקע מתחילה לנוע ולהתגלגל למטה במהירות רבה, במערבולת של בוץ שסוחפת איתה את כל מה שעומד בדרכה. ואתה נראה סרטון קצר שצולם ב-2017 בעקבות זרימה של בוץ אדירה שהתרחשה בגבול בין קירגיסטן לטאג'יקיסטן באסיה. נפעיל את הסרטון ונראה את זרימת הבוץ האדירה. נמשיך. יש גם זרימות של בוץ וולקני שנקרא להר, שנגרם מהתפרצות של הר געש שפולט אפר געשי בכמויות גדולות, כפי שאתם רואים בתמונה. ויחד עם גשמים חזקים שיורדים בזמן התפרצות הר געש, השילוב של שניהם גורם לזרימות של בוץ וולקני שמכסים כפרים, כבישים, שדות חקלאיים ותשתיות נוספות. דוגמה לכך אנחנו רואים בתמונות של ההתפרצות של הר הגעש פינאטובו בפיליפינים בשנת 1991, שהייתה אחת מהתפרצויות החזקות ביותר של הרי געש במאה ה-20. ההר שחרר כמויות אדירות של אפר וולקני, כפי שאתם רואים כאן, שהתערבב עם הגשמים הרבים שירדו בסופת הטייפון שפקדה באותו זמן את הפיליפינים. וכך נוצרו הלהרים, שהם זרימות בוץ שגרמו למותם של כ-700 איש וכיסו כפרים שלמים ומשטחי חקלאות נרחבים. אנחנו רואים את זה כאן בתמונה,
כיצד אותו אפר וולקני בכמויות אדירות פשוט זרם עם הגשמים וכיסה וקבר בתים, שטחי חקלאות, תשתיות, אזור שלם. מה שחשוב לציין זה שהתפרצות הר הגעש נחזתה מראש והביאה לפינוי של אלפי תושבים שמתגוררים סמור להר הגעש. אבל הלהרים התפשטו במהירות למרחקים והגיעו מהר גם לאזורים מרוחקים יותר שלא פינו אותם ולכן הם נפגעו קשה. סוג תנועה נוסף במדרון הוא מפולות שלגים, שאנחנו שומעים אותם עליהם פעמים רבות בתקשורת, בעיקר מאותם מטפסי הרים שנתקלים בהם ולפעמים גם גורמים לאסונות קשים. כשאנחנו מדברים על מפולות שלגים, אנחנו מתכוונים לכמויות גדולות של שלג שמדרדר במהירות ובעוצמה רבה. המפולות מתרחשות באזורים הרריים, תלולים, בעקבות המסת שלג פתאומית, או הצטברות גדולה של שלג שיורד בזמן קצר. השלגים המדרדרים סוחפים חומרי בליה שמצויים על המדרון ומסכנים את היישובים הכפריים ששוכנים בהרים ואת מטפסי ההרים. לסיכום, אנחנו נראה סרטון שמציג את כל התנועות במדרון שלמדנו באירועים אמיתיים שהתרחשו בפתאומיות ותועדו במצלמה. מה נראה? נראה החלקה וגלישה של קרקע. נראה הידרדרות של סלעים במדרון שעליה למדנו. נראה גלישות קרקע, סלעים וחסימות כבישים. מפולות וזרימות של בוץ. מפולות סלעים בסמוך לכבישים. ומפולת שלגים בהרים הגבוהים. חשוב לי לציין שהסרטון צולם במדינה מתפתחת, שבה ההגנות למפולות, לגלישות, אינן מספיק טובות, ולכן הסכנות שהתרחשו אסונות כבדים באופן פתאומי גבוהים יותר מאשר במדינות מפותחות. ותוכלו לראות את הסרטון הזה שצולם בזמן אמת, בבקשה. מטה! ווי! ווי! שם, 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 פלום שם, פלום שם, פלום שם, שם! שם! נעשה תיגע, פעד, נעלת תיגע, שם, שם, תיגע, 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 תיגע,
Go, Cody, go! Nossa! Que é isso? Sai daí, homem! Nossa, meu Deus! Meu इतना तो होता बात गिर के वक्त नहीं होती אוקיי. לפני שנצא להפסקה, לפניכם משימה קצרה. ציינו שלושה סוגים של תנועות קרקע וחומרי בליט במדרון, ביחרו בתנועה אחת והסבירו שני גורמים אפשריים להיווצרותה. נתראה אחרי ההפסקה.
שלום, חזרנו ונעבור לחלקו השני של השיעור שעוסק בפעילות האדם והשפעתה על התנועה במדרון. מסתבר שפעולות שונות שמבצע האדם גורמות לערעור יציבותו של המדרון ולהיווצרות חומרי בליט שגורמים להאצת התהליכים שיוצרים תנועה על גבי המדרון. והכוונה בפעילות האדם היא לכריתת יערות, להקמת מחצבות וביצוע פיצוצים באתר המחצבה, לקריאת מנהרות וסלילת כבישים ולבניית בתים על מצוקים. כל אלה יחד עם הגורמים הטבעיים שלמדנו בחלקו הראשון של השיעור, גורמים לאסונות ולנזקים כבדים מאוד. התוצאות של גלישות קרקע, בוץ ושלג הן הרסניות. אובדן חיי אדם, כיסוי של יישובים, חסימות דרכים ומעברים, ובסרטון שנראה יש סיקור חדשותי של זרימות בוץ שנוצרו כתוצאה מגשמים כבדים שיצרו שיטפונות ומפולות בוץ בקולומביה ב-2017. קולומביה היא מדינה שחלקה מערבי הררי, אלה הם הרי האנדים הגבוהים שמוצאים במערב דרום אמריקה. ושם התרחש אסון טבע שקבר בתים וכפרים, 250 איש נהרגו באסון. ועתה נעבור אל הסרטון. ארובות השמיים נפתחו, הגשם ירד בעוצמה חסרת תקדים. ריבוי המשקעים הפתאומי גרם לנהרות לעלות על גדותיהם, ואז הגיעו השיטפונות. מים ובוץ בעוצמה חסרת תקדים. לתושבי העיר מוקואה בדרום ערב קולומביה לא היה סיכוי מול איתני הטבע. השיטפון ניקה את העיר בעוצמה אדירה. בניינים קרסו, מכוניות נשטפו בזרם, משפחות שלמות נקברו, טבעו ונעלמו. יותר מ-250 הרוגים, מאות פצועים, מאות נעדרים. Un bebé nomás que desapareció, pero no, de resto, pues así como nos ve aquí. Un bebecito, pero no aparece por ningún lado. בני משפחות מנסים לחפור בידיים בהריסות ולחפש את קרוביהן. הצבא שלח אלפי חיילים, אבל התשתיות בעיר קרסו. הסיכוי למצוא ניצולים קטן. No sabemos cuántas van a ser. Seguimos buscando. Y lo primero que quiero decir es que mi corazón, nuestros corazones y los corazones de todos los colombianos están con las víctimas de esta tragedia. הגשמים והשיטפונות גרמו למאות הרוגים מתחילת השנה בקולומביה ובפרו השכנה. מעל הכפר מוקואה עצמו ירדה אתמול בכמה שעות כמות משקעים שוות ערך למוצע של חודש שלם. Yo vengo por aquí en busca de unos familiares. Desafortunadamente no tengo noticias de ellos. De todas maneras pues siento mucha tristeza. Uno se siente como incapaz de poder expresar la magnitud de esta pérdida de Mocoa. טבע השתגע. בדרום אמריקה טובעים במרכז אף... כן, אנחנו עצרנו וממשיכים. נעבור עכשיו לדרכי ההתמודדות עם גלישות קרקע. כדי למנוע גלישות קרקע במדרון שמיועד לבנייה, יש לערוך סקרים ובדיקות מקדימות. כדי לתכנן את התשתיות והיסודות של המבנים כך שיתאימו לנתוני המדרון והאזור שהוא נמצא בו. צריך גם להקים אמצעי מיגון, הגנות מפני גלישות קרקע והידרדרות של סלעים, כגון רשתות, יציקות בטון ובניית תעלות ניקוז שיעטו את תנועת המים
במדרון. דוגמה, אנחנו רואים כאן בתמונה של יציקות בטון למניעת מפולות שהוקמו לאורך מדרון הקורקר ליד כביש ראשי באזור המרינה בהרצליה. חשוב לציין שמצבו של מצוק הקורקר החופי בארץ מדאיג, ולאורכו היו ויש עדיין קריסות ומפולות של חלקים ממנו שכבר גרמו לנפגעים בנפש והרס של תשתיות הבנויות על ראש המצוק. החשש הוא שללא פעילות הגנה מהירה על מצוק הקורקר, התופעה של קריסות ומפולות תלך ותחמיר. דרכי התמודדות נוספים הם נטיעת עצים וצמחייה על המדרון, שמשפרים את אחיזת הקרקע ומקטינים את הסחיפה ויכולים למנוע גלישות קרקע. וכן בניית מדרגות חקלאיות שקרויות טרסות שמגנות על המדרון מבני סחיפה. כפי שאנחנו רואים כאן בתמונה, באזור הררי גבוה, בנו החקלאים הנפאלים טרסות על כל מדרונות הערים שנבנו מעמל רב. בחקלאות המסורתית באזורים הרריים באסיה מנצלים החקלאים פיסות קרקע גם במדרונות הגבוהים בהרים ומקימים בהם טרסות לגידולים שונים, כולל טרסות לגידול האורז, שנפוץ מאוד באסיה. ועתה נעבור להשוואה שנערוך בין מדינות מתפתחות למפותחות בדרכי ההתמודדות עם גלישות קרקע, זרימות של בוץ ומפולות שלגים. במדינות מפותחות יש מודעות רבה לסכנות הקיימות לאורך המדרונות, והבנייה עליהם מלווה באמצעי הגנה, אכיפה ופיקוח. קיימת גם מערכת חיזוי שמתריעה בפני אירועי מזג אוויר חריגים העלולים לגרום לתנועה במדרון. לעומת זאת, במדינות המתפתחות שהתקציב שלהן הוא דל, אין תקני בנייה, אין מערכת של אכיפה ויש מעט מאוד הגנות נגד מפולות וגלישות של קרקע. לכן במדינות אלו אירועי טבע קיצוניים גורמים נזק רב לרכוש, להרוגים ולנפגעים רבים. ונתחיל בנפאל, שהיא דוגמה למדינה מתפתחת, מדינה הררית בדרום אסיה שגובלת בסין בצפון ובהודו בדרום. כפי שאתם רואים במפה הפיזית, הצבע החום והלבן בצפון הוא האזור ההררי המהווה חלק ניכר משטחה ומורכב מרכס הרי ההימלאיה הגבוהים, כולל המקום הגבוה בעולם שכולנו מכירים, הר האברסט. בעמקים מצטופפת אוכלוסייה חקלאית מסורתית, רובה בכפרים ובערים בודדות שיש בהם מסחר ותיירות, כמו עיר הבירה קטמנדו. מדינה הררית זו סובלת מגלישות קרקע רבות. הגורמים לכך הם גשמים חזקים ורבים, והכוונה הם לגשמי המונסון שמקים בנפאל בכל שנה בחודשי הקיץ. כמו כן, הפשרות שלגים בערי הימלאיה, רעידות אדמה חזקות, ובמדרונות הנמוכים ובעמקים הקרקע מורכבת מחרסית וחבר שהם סלעים עתימים שעליהם הקרקע מחליקה, כפי שלמדנו בחלקו הראשון של השיעור, זהו משטח ההחלקה. לעומת זאת בהרים השיפועים חדים מאוד, ולכן יש סכנה גדולה לגלישות קרקע עצומות. רוב המבנים בנפאל לא עומדים בתקן
ולכן מתרחשות גלישות קרקע רבות. דוגמה לגלישת קרקע נראה בסרטון, במדרונות הנמוכים של ההרים באזור של העמקים החקלאים. אוקיי, ממשיכים. נפאל סובלת מרעידות אדמה רבות. עקב המיקום של הטקטוני באזור של התנגשות בין תת היבשת ההודית לאסיה. ההתנגשות הזאת היא זו שיצרה את הרי ההימלאיה הגבוהים שנמצאים בנפאל, באזור לא יציב מבחינה גיאולוגית, שמרובות בו רעידות אדמה שגורמות לגלישות קרקע ולמפולות שלגים. דוגמה שלפנינו זה רעידת אדמה חזקה שהייתה ב-2015 בעוצמה של 7.8. מוקד הרעידה היה כ-77 קילומטר מצפון מערב לעיר הבירה קטמנדו, באזורים מאוכלסים, בעלי תשתיות חלשות, עם בנייה לקויה שאינה עומדת בתקנים. ברעידה נהרגו כ-9,000 בני אדם ונפצעו כ-22,000. היא גרמה למפולת אדירה של סלעים בהרים ולסחף קרקע אדיר, וכן למפולות שלגים בער האברסט, שגרמה למותם של 21 מטפסי הרים שהיו בזמן רעידת אדמה על ההר. את הסרטון הקצר שבו נראה את המפולות של הסלעים וגלישת הקרקע צילמו שני צלמים קנדים של הצלב האדום שנכחו במקום בזמן רעידת האדמה והמפולות שהתרחשו בעקבותיה. כן, ועתה נעבור לשוויץ, שמהווה דוגמה למדינה מפותחת שמתמודדת בהצלחה עם גלישות קרקע, זרימות של בוץ ומפולות שלגים. גם שוויץ היא מדינה הררית. 60% משטחה הררי שייך לרכס הרי האלפים הגבוהים, שבהם מתחוללות גלישות קרקע, בוץ ומפולות שלגים. אלא שבשוויץ, כפי שאתם רואים בשקף, התוצר המקומי הגולמי לנפש הוא בין הגבוהים בעולם. המצב הכלכלי הטוב וההתקדמות הטכנולוגית וההנדסית מחייבת שהבנייה תהיה לפי תקנים. יש השקעה בתשתיות ואמצעי מיגון לאורך המדרונות. נחפרו תעלות ניקוז שמנקזות את זרמי הבוץ והמים. ויש גם מערכת פינוי וחילוץ מקצועית מהטובות בעולם.
ולכן, גם כשיש זרימת בוץ פתאומית, כפי שנראה בסרטון, הנזקים הם פחותים בהרבה מהנזקים שהיו נגרמים במדינה מתפתחת כמו נפאל. בסרטון תוכלו לראות את תעלות הניקוז שנחפרו במיוחד כדי לתעל את גלישות הבוץ שלא התפשטו על כל הכפר. ואתה נראה את הסרטון שצולם באחד מהכפרים בשוויץ, באזור ההררי של האלפים, שהתרחשה בו גלישת בוץ פתאומית. That is a mudslide rushing through a Swiss mountain town. The giant globs of sludge rush past houses and cars and take down nearby street signs. In a close-by town, passersby saw it happen again on this bridge, and they had to scramble to avoid the spatter. The good news, no one was injured. Oh, putain. לסיכום השיעור, אני אציג סרטון שהכין המגזין National Geographic על גלישות קרקע וזרימות בוץ. הסרט מתאר אסונות שהתרחשו ב-1996 בעיר פורטלנד בצפון מערב ארצות הברית, ב-1988 בקליפורניה, ובאותה שנה 1998 בוונצואלה בדרום אמריקה התרחש אסון טבע נורא של גלישת קרקע וזרמי בוץ אדירים שגרמו למותם של 30,000 תושבים שנקברו תחת זרמי הבוץ. ואנחנו עוברים לסרטון. Cracked and the earth plummeted. No one was injured. A mountain begins to move, and for a contractor and his son, there's only one option. Get out of the way fast. No, no, no! No! Oh, faster! Faster! Go, go, go! They had just gone head to head with one of nature's most powerful and destructive forces, a landslide. The surface of our planet is constantly reshaping itself, and landslides are a major reason. They strike wherever the soil is loosened by rain or tugged by gravity. It can be a rockfall or a raging river of mud. But wherever the ground fails, it can result in massive destruction. On average, landslides kill more than 8,000 people every year around the world. They can crash down without warning and travel for several miles. In the US, landslides occur in all 50 states, but some places are more dangerous than others. Landslides usually follow other natural disasters like volcanic eruptions, earthquakes, wildfires, storms, and floods. Steep slopes are obvious places for landslides, as are areas that have been hit by landslides before. But they also frequently occur where people have radically altered the landscape. Hills stripped of vegetation, slopes modified for roads and buildings. And as our cities and towns expand further, landslides become more frequent and more destructive.
In 1998, disaster struck the Southern California suburb of Laguna Niguel. Few realized that the man-made hill beneath them could fail. The ground, eroded by heavy rains, began to give way, and the houses came crashing down. 7 were seriously damaged, and 5 of them tumbled down the cliff face. Though the ground cracked and the earth plummeted, no one was injured. The residents of Laguna Niguel were lucky. They still had their town. The following year in Venezuela, torrential rains triggered widespread landslides across a 25-mile-wide strip of coastline in the state of Vargas. Communities were buried under waves of mud and debris. It's estimated that 30,000 people were killed, around 10% of the area's population. Accurate death tolls were difficult to establish because so many people vanished under the mud or were swept out to sea. Though the catastrophe was on a massive scale, it is by no means unique. Such disasters have happened before and will happen again. As long as the earth continues to move, people will live with the threat of landslides. אוקיי, חזרנו. לסוף השיעור הבאתי דוגמה לשאלת בגרות על הנושא שנלמד בשיעור. חשוב שתענו על השאלה, כך תחזרו על החומר הנלמד. השאלה נלקחה מאתר מפמ"ר גיאוגרפיה אדם וסביבה. בתחתית השקף, כפי שאתם רואים, הכנסתי קישור לאתר, בו תמצאו שאלוני בגרות משנים קודמות, ושאלות נוספות בנושא שנלמד. בהצלחה!